חברים, כאן ילנה, והיום אנחנו הולכים לדבר על חמישה דרכים מוכחות כדי לייצר משמעת ברזל. אז אם אתם בני נוער או הורים לבני נוער, הסרטון הזה במיוחד בשבילכם, כי אני הולכת להביא לכם פה חמישה טיפים סופר סופר פשוטים כדי שגם אתם וגם הילדים שלכם תוכלו לייצר משמעת ברזל ולהגשים כל מטרה בנחישות, בהתמדה, והכי חשוב, במשמעת. אבל אם אתם במקרה עדיין לא מכירים אותי, השם שלי הוא ילנה ואני מאמנת בשיטת NLP לבני נוער, למתבגרים. מה שעשיתי בשנה האחרונה זה עזרתי למתבגרים בקליניקה שלי בתל אביב להגיע למטרות שלהם, להגשים את עצמם. מה שאני עושה בערוץ יוטיוב שלי זה נותנת טיפים מתוך עולם ההתפתחות האישית, מתוך עולם ה-NLP, ומפשטת אותם, הופכת אותם לשפה נורא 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 פשוטה, ככה שכל ילד, כל הורה לילד יוכל להבין. אז אם זה נשמע לכם מעניין, אני הולכת לתת לכם הצעה מעניינת בסוף הסרטון, שווה להישאר עד הסוף. אז הדרך הראשונה שאתם יכולים לעשות כדי לייצר משמעת ברזל, זה להרגיש את התוצאה מראש. אז אם לדוגמה אתם מנסים לרדת במשקל ואתם נמצאים בתפריט נורא קשה, אז מכירים את זה שיש את הימים האלה שנורא בא לנו להישבר. תתארו לעצמכם איך אתם הולכים להרגיש אם אתם תצליחו לא לעמוד בפיתוי ולהחזיק מעמד עוד קצת. תתארו את התחושה, איפה נמצאת בגוף, וממש תרגישו אותה כאן ועכשיו. כמו שאתם יודעים, המוח שלנו הוא לא מבדיל בין דמיון למציאות. אז אם אתם מדמיינים את התחושה של ההצלחה, התחושה הזאת היא של אחרי שכבר הצלחתם, המוח שלכם לא מכיר את ההבדל. הוא מרגיש כאילו זה קורה כאן ועכשיו. ותעשו גם הפוך. אחרי ששאלתם את עצמכם איך זה מרגיש להצליח, תשאלו גם את עצמכם, ממש מול השוקולד, מול המתוק הזה שאתם רוצים להכניס לפה, תשאלו את עצמכם, מה יקרה אם אני אכשל? איך תרגיש התחושה הזאת של הכישלון? ואז תגידו לעצמכם, אוקיי, זאת הבחירה שלי. בעוד חצי שעה אני הולכת להרגיש אחת משתי האופציות, או כישלון או הצלחה. תגרמו לעצמכם להרגיש את זה כאן ועכשיו, ואני מבטיחה לכם ששום דבר לא הולך לשבור את המשמעת ברזל שלכם. תשאלו את עצמכם איך תרגיש הצלחה ואיך ירגיש כישלון. ובמקום הזה יש לכם באמת את האפשרות לבחור מה אתם בוחרים. ולפי מה שאתם בוחרים, ככה גם תיראה המשמעת שלכם בהמשך. הדרך השנייה שבה תוכלו לייצר משמעת ברזל נקראת לחתוך את התירוצים. מה זה אומר? ברגע שאנחנו נכנסים לראש של עצמנו, ואז אנחנו אומרים, אבל קשה לי, אבל זה כואב, אבל המטרה נורא רחוקה, אבל זה עוד 10 קילו, אבל המבחן הוא בעוד שבועיים, אבל יש קורונה ויש סגר, אוי נו, מה יקרה אם אני כבר יהיה בנטפליקס, מה יקרה? אנחנו נכנסים מין ללופ כזה של מחשבות, שבגדול אנחנו דוחים את הקץ. ברגע שאתם תופסים את עצמכם, מתרצים לעצמכם, תספרו 5, 4, 3, 2, 1, בום. וברגע שאתם עושים את זה, אתם פשוט עושים קאט למוח שלכם. כי ברגע שאתם סופרים את 5 שניות האלה, למוח אין אופציה להמציא עוד ועוד תירוצים. ואז יש לכם הזדמנות פז לפעול. ברגע שמסתיימת הספירה לאחור, 5, 4, 3, 2, 1, בום, פעולה. לעשות משהו. תקומו, קחו עיפרון, קחו עט, תכתבו משהו, תעשו משהו, תזיזו את עצמכם. ברגע שאתם עושים את הפעולה הראשונה שעוצרת את התירוצים, באותו הרגע המשמעת שלכם נהיית הרבה יותר חזקה, כי מחקרים הראו שאם אתם מתחילים לעשות איזושהי פעולה, 80% מהאנשים לא יפסיקו לעשות את אותה הפעולה. אז אם כבר קמתם, אם כבר עשיתם איזושהי פעולה בתום 5 שניות, סביר להניח שתמשיכו, וככה תצליחו לייצר משמעת ברזל חזקה. דרך שלישית וסופר יעילה כדי לפתח משמעת ברזל היא להעיף הסחות דעת. תוודאו שלא משנה איפה אתם נמצאים, אם אתם בחדר שלכם ואתם לומדים לקראת מבחן, או אם אתם בבית שלכם ואתם לקראת דיאטה, או אם אתם בבית ואתם רוצים להתאמן קצת יותר, תוודאו שאין לכם שום הסחות דעת מסביב. כי תראו, המוח שלנו גם ככה מוסח דעת בקלות. עם כל התראות, עם הוואטסאפ, עם הפייסבוק, יש כל הזמן פינג פונים של התראות, כל הזמן צלילים, כל הזמן שיחות. המוח שלנו גם ככה עמוס. ואז נורא נורא קשה לנו להתמיד במשימות. תסכימו איתי שיהיה לכם הרבה יותר קשה להתמיד בדיאטה אם יש לכם עוגת שוקולד עסיסית במקרר. יהיה לכם נורא קשה להתאמן אם במקרה הבגדי ספורט שלכם בכביסה ואין לכם שום דבר אחר ללבוש. יהיה לכם נורא קשה להזמין את הבחורה שאתם רוצים לדייט אם כרגע אתם רואים סדרה, נגיד, מעניינת בנטפליקס. מה שאתם רוצים לעשות זה פשוט להעיף הסחות דעת. תקלו לעצמכם, תעשו לעצמכם טובה. לייצר משמעת ברזל זה מספיק קשה, בגלל זה קוראים לזה משמעת ברזל. זה קשה. ת-
תעשו לעצמכם טובה, תחתכו מכל הסחות דעת אפשריות. תשאלו את עצמכם מה עלול להפריע לי בדרך למטרה, ותוודאו שאתם חותכים. ככה לפחות יהיה לכם הרבה יותר קל לייצר את אותה משמעת. הדרך הרביעית, מוכחת, מדעית, שבה תוכלו לייצר משמעת ברזל, וזה יישמע לכם קצת מוזר, אני אגיד לפני זה שאני עשיתי את זה, אז זה בטיחותי וזה בריא. אבל בכל אופן תפעילו שיקול דעת. הדרך הרביעית היא לחזק את המוח שלך. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך אני עושה את זה? תעשו מקלחות קרות. שמעתם אותי, נכון? מקלחות קרות בקיץ, בחורף, מקלחות קרות. כמה זמן? 3 דקות. למה לעשות את זה? כי ברגע שאתם עומדים במקלחת ואתם עומדים לפתוח את הזרם של המים הקרים, המוח שלכם משתגע. המוח שלכם כזה, לא, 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 קר, קר, לא, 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 בבקשה, בבקשה, לא קר, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. ואז מה שאתם עושים, בום, מים קרים. ואז המוח, באותו הרגע משתחרר פרץ של אדרנלין לגוף שלכם, ואתם הגשמתם את המשימה הראשונה לאותו היום. מה שמקלחות קרות עושות בעצם זה למנוע מהמוח שלכם לפחד. כל פעם שהמוח שלכם ניצב לפני מטרה מסוימת, ואז אומר, לא, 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 קשה לי, מפחיד לי, לא, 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 והפרצוף לכם כזה מתכווץ, לא, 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 בבקשה, בבקשה, לא, בום, מקלחת קרה. זה מלמד אתכם לעשות הכל באותו הרגע. אז ברגע שאתם הופכים להיות האנשים האלה שכשהם משקשקים מפחד, עדיין עושים את הפעולה, נחשו מה יקרה בפעם הבאה שתרצו לפתח משמעת ברזל. צדקתם, יהיה לכם הרבה יותר קל, וזה כל הקטע, להפוך את הייצור של משמעת ברזל לתהליך קל ופשוט. הדרך החמישית שתעזור לכם לייצר משמעת ברזל היא לתכנן לוז להצלחה שלכם. מה זה אומר בעצם? אתם רוצים להגדיר את המטרה וגם להגדיר תוך כמה זמן אתם מגיעים אליה. אם זה אימונים, אם זה משקל, אם זה מבחנים, אם זה מראה, כל דבר כזה שאתם רוצים, תתכננו לוז להצלחה שלכם. קחו את המטרה ותפרקו אותה לשבועות. אם לדוגמה אני רוצה להצליח במבחן בפיזיקה בעוד חודש, כמה פרקים של החומר אני צריכה ללמוד בכל שבוע כדי להצליח במבחן? אם לדוגמה אני רוצה להיות גבר כזה שמצליח להזמין בנות יפות לדייטים, מה אני צריך לעשות מדי שבוע, מה אני צריך לתרגל מדי שבוע כדי להגיע לאותה המטרה? רוב האנשים טועים לגבי הצלחה. אנשים חושבים שההצלחה קורית ביום, הצלחה קורית ברגע. אז האמת שזה ממש לא נכון. טוני רובינס אמר שלקח לו 44 שנה להצליח ביום אחד. אז בוא נגיד שאם אתם רוצים להגיע להצלחה, אתם צריכים לתכנן איך אתם מגיעים לאותה הצלחה. כי אתם פשוט לא קמים בוקר אחד ואז הופכים להיות האדם שאתם רוצים להיות. זה לא עובד ככה. הצלחה זה משהו שנבנה. הצלחה זה משהו שצריך לעבוד עליו, ואפילו לעבוד עליו קשה. אז אם מרגיש לכם לנכון שזה הזמן לעבוד קשה וזה הזמן להגשים את המטרות שלכם, אני מזמינה אתכם לבוא ולדבר איתי. למטה בתיאור של הסרטון יש קישור, הקישור הראשון. ברגע שתלחצו עליו ייפתח לכם עמוד שמסביר על תהליך העבודה איתי. מה אני עושה, איך אני עושה, מה זה NLP, מי אני בכלל. ברגע שתשאירו את הפרטים שלכם, אני אצור איתכם קשר ואנחנו נראה איך אפשר לעזור לכם. מה שאנחנו נעשה בשיחת טלפון זה נבין מה מצב הבעיה, איפה אתם נמצאים היום ולאן אתם רוצים להגיע. אני אגיד שלפעמים זה מספיק אפילו את השיחת טלפון הזאת כדי להבין איך אתם יכולים להצליח. אז אל תעססו, תשאירו את הפרטים שלכם בקישור ואנחנו נתראה כבר בפנים. מעבר לזה, אם התוכן של הערוץ נשמע לכם מעניין, אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי, לעקוב אחרי הערוץ וללחוץ על כפתור הפעמון, זה נמצא ממש ליד הכפתור של הרשמה למנוי, ככה אתם תקבלו התראה בכל פעם שיוצא סרטון חדש ולא תפספסו שום תוכן מעניין. אתם מוזמנים גם לשתף את הסרטון עם חברים שלכם, עם עוד הורים לילדים, עם עוד בני נוער, שזה יכול לעזור להם ולהיות מעניין עבורם, כי תמיד כיף לעשות את מסע ההתפתחות האישית ביחד. למה לעשות לבד אם אפשר לעשות ביחד? ואני אשמח לשמוע בתגובות אם אתם מספיק משוגעים כדי לנסות את הטיפ של המקלחות הקרות. בינינו זה עובד, אבל אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על מקלחות קרות, האם זה עובד, האם זה מיתוס. בכל אופן תנסו ותכתבו לי, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.